דף קו"ף י"ג מתחילים בעזרת השם, חמש שורות מלמעלה, במילים אמר לי רב לרב כהנא. מילה שאדם מוציא מהפה צריכה להיות מילה. כשהוא אומר כן, צריך שזה יהיה כן. כשהוא אומר לא, צריך שזה יהיה לא. ככה דורש רבי יוסי ברבי יהודה במסכת בבא מציע, דף מ"ט עמוד א', על הפסוק בפרשת קדושים בספר ויקרא. הפסוק שמה אומר, הין צדק כי יהיה לכם. הפירוש הפשוט, יהיה לכם uh, כלי מדידה מדויקים, שהם יהיו צודקים. אל תמכור כמות קטנה יותר בסכום גבוה יותר. זה הפירוש הפשוט. אבל הוא דורש שיהיה הין שלך. כשאתה אומר כן, כשאתה אומר הן, שיהיה צדק, תעמוד במילה שלך, ולאו שלך צדק. כשאתה אומר לא, זה גם כן יהיה לא. קיים את המילים שאתה אומר. בדומה לזה, אמר לי רב, לרב כהנא, כשאדם נוגע בנבלה, זה מטמא, כידוע, נבלה מטמא, אבל עדיף, הפוך בנבלתא, שאדם יהפוך בנבלה ויסחר בנבלה, למרות שהוא מקבל מזה טומאה, ולא תיפוך במילי, אל תהפוך את המילים שאתה אמרת. בן אדם שאומר מילה, שיקיים את המילה הזאת. ככה מסביר המאירי את האמרה הזאת של רב. דבר נוסף, מלאכה זה מלאכה, לא צריך להתבייש. אדם שעוסק באיזשהו מקצוע בשביל להתפרנס, זה כבוד. אדם שהוא מפרנס את עצמו, זה כבוד. שום מקצוע בעולם, אדם לא יכול להגיד, אני מתבייש, אני לא רוצה לעסוק במקצוע הזה. כמובן, אם בן אדם יכול לעסוק במקצוע יותר מכובד, שיעסוק במקצוע יותר מכובד. אבל אם אין לו מקצוע מכובד, אז זה לא סיבה שבשביל זה ימנע את עצמו מלעסוק במקצוע אפילו יותר בזוי. להתפרנס זה כבוד, לא משנה ממה, זה מה שהוא אומר לו. אפילו פשוט נבלתה, תפשוט את האור מהנבלה בשוקה, מול כולם, בשוק. ושכול אגרה, תשתכר, תקבל מזה שכר, תתפרנס מזה, אם אין לך ברירה, ולא תהמה, אל תאמר לא מתאים לי לעשות מלאכות כאלה. כי כהנא ענה, אני כהן, וגברה רבא ענה, אני אדם גדול, אדם חשוב, וסניה בי זה מגונה בשבילי לעשות דבר כזה. אלא, מלאכה מכבדת את בעליה. אם זה מה שיש, זה מה שיש. פרנסה צריך להביא הביתה, זה הדבר החשוב. עוד דבר אני רוצה להגיד לך, אומר רב לרב כהנא. סלקת לאיגרא, אתה עולה לקומה העליונה לגג, שירותך בעדך. קח איתך מזונות, קח איתך שיהיה לך מה לאכול שם. כשאתה הולך למקום, אפילו אם אתה יכול להשיג שם אוכל בזול, מהקרעי במטה, מהדלעת בעיר בזוזה, זוז אחד, שזה ממש קצת. בכל זאת, אתה אל תסתמך על זה ששם תוכל לקנות, אלא תותי כנפך נאבי, שיהיה לך מזונות מתחת לכנפיך, לכמפי בגדך, אתה תהיה מאורגן עם מזונות. אל תסתמך על זה. שתוכל כבר לקנות בשוק מתי שתצטרך, שיהיה לך מזונות. תמיד תדאג שיהיה לך אוכל, מה שאתה צריך. זה רב אמר לרב כהנא. מביאה הגמרא מה שרב אמר לבנו. אמר לי רב, לבנו, לחי אברי. אני רוצה לתת לך כמה עצות. עצה ראשונה, לא תשתה סמה, אל תשתה סם. סם של רפואה. אם יש לך אפשרות להתרפא בדרך אחרת, אל תיקח כל מיני סמים, שיכול, כמובן סממנים, כל מיני תרופות כאלה שצריך לקחת אותם לאורך זמן ומתמכרים אליהם. עדיף להימנע מלקחת אותם, אלא אם כן חייבים. כמובן, אם אדם אין לא לו ברירה, בוודאי ייקח מה שצריך בשביל רפואה. עצה שנייה, ולא תשבר ניגרה, אל תדלג מעל נהר. זה אחד הפירושים שמפרשים. כי אז בן אדם צריך לעשות פסיעה גסה, פסיעה גדולה, שזה מחליש את הכוח של הראייה. ולא תעקר ככה, ככה הכוונה שן. אל תעקור שן. אם יש לך אפשרות להירפא, לרפא את השיניים, יש איזה דלקת חלילה או משהו כזה, בלי לעקור את השן, עדיף לך לא לעקור שן. אלא אם כן, הרופא אומר שאין ברירה וחייבים לעקור. ולא תקנא... בחיביה, אל תתגרה בנחש, וכן לא תקנא בארמאה, אל תתקנא בנוכרי. תנו רבנן שלושה, אין מתגרים בהם, אין מתקנאים בהם. איזה שלושה? ואלו הן? נוכרי קטן, ונחש קטן, ותלמיד קטן. למה? הייתה מה? דמלכותי הוא אחורי אודני הוא סוג של משל כזה, המלכות שלהם היא מאחורי האוזן שלהם, דהיינו לך תדע מה עוד יצא מהם כשהם יגדלו. אם הבן אדם מתחיל איתם, יתגרה בהם כשהם קטנים, וכשהם יגדלו תהיה להם השפעה גדולה, אז חלילה אי אפשר לדעת מה תהיה התוצאה. עוד הוראות שאמר רב, הפעם לבנו אחר, אמר לי רב לאייבו ברי, תרחבך בשמה אתה. התאמצתי הרבה כדי ללמד אותך תורה שתהיה תלמיד חכם ולא מסתייע מילתא, זה לא יסתייע. טוב, אז לפחות תאג מרח מילה דה עלמא. אני נלמד אותך עניינים של העולם הזה. כל מיני עצות איך תוכל להצליח בעסקים. עצה ראשונה, כשאתה בא לעשות עסקים, תמכור מהר מה שיש לך. אל תמתין למצוא לקוחות. יותר מדי טובים. עד החלה, זה כמו משל כזה, הוא אומר לו, עד החלה הקרעיך, כשעדיין יש לך חול ברגליים, מזה שהלכת, שאתה עכשיו חוזר מהמסחר, מלקנות סחורה, זווינח זווין. מהר תמכור כבר את כל מה שקנית, את כל מה שיש לך לסחורה, ואז תוכל ללכת לקנות סחורה חדשה. עדיף לך שאת החלופה של הסחורה תהיה מהירה, מאשר להרוויח, ולחכות היא להרוויח יותר מהסחורה שיש לך. בזמן שאתה מנסה להרוויח יותר, עדיף לך למכור קצת יותר בזול אולי, אבל למכור מהר את הסחורה, ואז אתה יכול לקנות סחורה חדשה ולמכור גם אותה, ואז להריח הרבה יותר. עצה נוספת. כל מילי זווין ותחרט. על כל דבר שאתה תמכור, יכול להיות שבסוף תמצא מישהו שהצליח למכור את זה יותר יקר, אז אתה תתחרט למה אני לא מכרתי את זה יותר יקר. דבר מחמרה, חוץ מיין. דזווין ולא תתחרט. תמכור את זה מהר, אתה לא תתחרט אף פעם שמכרת. למה? כי יכול להיות שהוא יחמיץ. זאת אומרת, דברים שיכולים להתקלקל. תמכור אותה מהר, תיפטר מהסחורה מהר, וגם אם אתה יכול לחכות ולהמתין ולמכור את זה יותר יקר, אל תמתין, כי יכול להיות שבינתיים זה יתקלקל, כמו יין, שיכול להיות חומץ, ואז גם יכול להיות שהיית יכול להרוויח על זה יותר, אבל גם יכול להיות שהוא יכול להפסיד, אז סיכון פה יותר גדול מהסיכוי. עצה נוספת, כשאתה בא למכור למישהו, אל תסמוך שהוא ישלם לך. עד שהוא לא נתן לך את הכסף, אתה לא נותן לו את הסחורה. קודם שרי כיסך, קודם תפתח את הכיס לקבל את הכסף, ואז תחסקח, אז תיתן לו את הסחורה. עוד עצה, קבא מא... מערעה, אפילו קו, שזה מידה קטנה, אבל זה נמצא פה בקרקע, דהיינו קרוב אליך, ולא קורה, שזה הרבה יותר, אבל זה ב... מאיגר, מה... זה בגג, דהיינו במקום רחוק. עדיף לך למכור במקום קרוב, אפילו קצת, מאשר ללכת... במקום רחוק, לעשות שם סחורה. עוד עצה, תמרה בחלוזך, אם יש לך תמרים בחלוזך, הכוונה בכלי שמיועד לתמרים, אל תשמור את זה בשביל לאכול את התמרים האלה, אלא לבית סודנה ראית, לך לסודנה, הכוונה לזה שעושה מזה שיכר. תרוץ אליו שיעשה לך מהתמרים האלה שיכר, כי אם אתה תשאיר את זה ולא תעשה מזה מהר שיכר, יכול להיות שבינתיים אתה תאכל את הכל ולא יישאר לך ממה לעשות שיכר. ועד כמה יכול להחזיק ומקם ואילך ילך לעשות מזה שיכר? אמר רבה עד תלת השאה. זאת אומרת אם יש לו עד שלוש שאים יכול להשאיר את זה בביתו אבל אם יש לו כמות יותר גדולה מזה שילך ויעשה עם זה שיכר. אמר רב פפא, הוא היה שיר גדול נותן את הסוד ממה הוא נהיה השיר. אילודרה לא מה אי שיכרע? לא אי אטרי אם לא שהייתי מטיל שיכר ויודע לעשות שיכר מתמרים, לא הייתי נהיה עשיר. היו בבבל, בבבל היו המון המון תמרים, אז הייתה הזדמנות עסקית ללכת לעשות מזה כסף, מהתמרים האלה. איקא דאמרי, את אותה שמועה אמר רב חיסדא, היא לא דרמאי אם לא שהייתי עושה שיכר, לא האטריל, לא הייתי נהיה עשיר. זאת אומרת, מזה הוא נהיה עשיר, מזה שהוא לקח תמרים ועשה מהם שיכר. אדם שעושה שיכר, קוראים לו סודנה. מהי סודנה? למה כך קוראים לו? אמר רב חיסדה, שהוא בעצמו היה, מיצ... היה אחד שעושה ש... שיכר, כי יש פה סוד נאה, יש פה סוד עסקי מאוד טוב ששאול להיות ממנו עשיר, וגמילות חסדים, ראי, אתה נהיה עשיר, אתה יכול לגמול חסדים. כי תמרים לא, לא עולים יקר, אבל כשאתה עושה מזה שיכר, אתה מוכר את זה מאוד ביוקר. אז הקרן הוא זול, והרווח הוא גדול, הוא גדול אז אפשר להתעשר מזה ולעשות מגמילות חסדים מהעושר. רב פאפה היה עשיר, הוא נותן גם כן כמה עצות עסקיות. אמר רב פאפה, כל אגב, כל דבר שאתה כותב שטר, בתור אה, על, שהתשלום יגיע מאוחר יותר, קח בחשבון שכשיגיע זמן הפירעון, לא בטוח שהתשלום יגיע, אלא... אתה תצטרך לעשות פעולה של גבייה ב... אתה תצטרך עדיין לגבות, עדיין יהיה לך טרחה. זאת אומרת, זה שבן אדם נתן לך שטר, שהוא חייב, שהוא חייב כסף, כשהוא כשה, יצטרך לשלם, לא בטוח שזה יגיע לך בקלות, יכול להיות שאתה תצטרך לרוץ אחריו ולהשיג ממנו את הכסף, אבל כשאתה נותן לו את הכסף בהקפה או בהלוואה, קח את הנקודה הזאת בחשבון. כל סחורה שאתה נותן באשראי, זאת אומרת, אתה יודע אם אדם סחורה בהקפה, אתה אומר לו, כשיהיה לך כסף תשלם, כשאתה תתפרוויח מזה תשלם. ספק אתי, ספק לא אתי. יכול להיות שההוא בסוף ישלם, יכול להיות שבסוף הוא לא ישלם. ודעתי, גם אם הוא ישלם, יכול להיות מעות רעות נינו, שהוא ישלם לך מעות רעות, דהיינו ישלם לך תשלומים קטנים, ואז ברגע שאתה לא מקבל פעם אחת כמות של כסף, אז את הכספים הקטנים הבן אדם יבזבז, ואז לא נשאר מזה שום דבר. שלושה דברים אמר רבי יוחנן משומנשי ירושלים. דבר ראשון, כשאתה יוצא למלחמה, תשתדל להיות מהאחרונים. אל תצא בראשונה, למה? אלא תצא באחרונה, למה? כדי שאם חלילה וחס לא כל כך יצליחו במלחמה ויצטרכו לברוח, אתה תהיה, הראשונה, אתה תהיה הראשון שתוכל להיכנס בראשונה, ושתיכנס בראשונה לעיר, אתה הראשון שתוכל לברוח. דבר שני, אם לאדם אין לו כסף, אז יש לו שתי אפשרויות. או להגיד, שמע, אין מה לעשות, אני אמשיך לחיות כמו שכולם חיים. ונסתדר, צדקה, חד סליחה, כל הדברים מעין אלה. וכן, כשמגיע השבת, הוא אומר, תשמע, אני אבזבז לכבוד שבת קודש. העיקר שהכסף יחזור. לא אומרים אומר אנשי, אומר אנשי ירושלים, לא. עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. כל כך זה לא טוב להצטרך לבריות. עדיף לך, אם בן אדם נמצא כרגע במצב, יש לו שתי אפשרויות, או להצטמצם. אפילו בשבת. הוא יצטרך בשבת לאכול כמו שהוא אוכל בימות החול. עדיף שיצטמצם ויאכל בשבת כמו ימות החול. אם זו הסיבה שאם הוא ירצה לבזבז יותר ושבת לענג אותה, זה יהיה על חשבון שיצטרך לבריות, עדיף לו שיעשה שבתו חול ולא יצטרך לבריות. אבל כמובן, אם הוא כבר יצטרך לבריות, אז שיענג כבר את השבת גם כן. אם הוא כבר הגיע למידה כזאת שהוא צריך לבריות. דבר שלישי, אמרו אנשי ירושלים, ומשתדל לעשות מסחר. עם מי שהשעה משחקת לו, מישהו שהוא כרגע מצליח. שלושה דברים אמר רבי יהושע בן לוי משום אנשי ירושלים. דבר ראשון, דברים של צניעות, אל תעשה אותם בפרהסיה מול כולם. אל תרבה בגנות. תלמד מהסיפור שהיה עם דוד המלך. שמעשה שהיה, שבת שבע רחצה... ודוד ראה איך שהיא רחצה, ואז יצא מזה קלקול גדול. אז דברים של צניעות לא צריך לעשות מול אנשים. דבר שני, בתך בגרה, ואם מוצאים מישהו שיוכל להתחתן איתה, אז בסדר, לחתן אותה כמה שיותר מהר. כמובן, בעיטה ובזמנה אבל לחתן אותה, לא, לא לעכב את הזמן עד שהיא מתחתנת. עד כדי כך הוא מפליג ואומר, אפילו אם אין ברירה ואתה חייב לשחרר עבדך, עדיף לשחרר עבדך ותן לה מאשר שתישאר אה, מדי, מדי מבוגרת, זה לא טוב. דבר שלישי, והווה זהיר באשתך, כשאתה מתחיל להביא חתנים הביתה, אתה מחתן את הבנות ואתה מביא חתנים הביתה, תהיה זהיר באשתך מחתנה הראשון, שהדרך שהחותנת, אה, שה, אה, החמה, היא... יש לה חיבה לחתנים שלה, אז צריך... צריך להיזהר שלא יהיה ביניהם קירוב מדי גדול. מה הייתה תמה? רב חיסדה אמר, <laughs> משום מרווח, חלילה שלא יבואו עד כדי כך, רב כהנא אפילו לא זה, משום ממון. יכול להיות שהיא תשקיע בו מדי הרבה כסף, מרוב שהיא מחבבת אותו. האמת היא אומרת הגמרא, הא והא יתנו, את שתי החששות תחשוש. אמר רבי יוחנן, שלושה... מנוחלי העולם הבא, אלו הם, הדר בארץ ישראל, פשוטו כמשמעו. רבי יוחנן היה בזמן שכבר היה גלות, זה לא בזמן בית המקדש. אפילו בזמן של הגלות, האדם שדר בארץ ישראל הוא מנוחלי העולם הבא. דבר שני, ומגדל בניו לתלמוד תורה בלי פשרות. דבר שלישי, והמבדיל על היין במוצאי שבתות. המבדיל על היין במוצאי שבתות. מה היא? מה החשיבות בזה? דמשייר מקידושה להבדלתא. שנשאר לו, יש לו ממש יין מצומצם אחרי קידוש, הוא משייר מהיין הזה להבדלה. כל כך הוא מחבב את ההבדלה, שיהיה לו מספיק יין לשתות. אמר רבי יוחנן, שלושה... כל כך המעלה שלהם גדולה. מכריז עליהם הקדוש ברוך הוא לשבח בכל יום. אולי בשביל להמחיש את זה קצת. יש אנשים, אנשי ציבור, שאוהבים, שמפרסמים את השמות שלהם בכל מיני אמצעי תקשורת. לשבח, סיקור חיובי. מדברים עליהם בשבחם, כל כך הם נהנים מזה. אבל זה בעולם הזה. כמה זמן חיים פה? ימי שנתנו בהם 70 שנה, ערבים בגבורות 80 שנה, 120 שנה רוצים לומר. בסדר, אבל זה, זה, זה לא עולם הנצח פה, כולנו יודעים. אבל ישנם כאלה שזוכים, שנותנים להם מה שנקרא סיקור חיובי, מדברים עליהם בשבחם. בעולמות העליונים משבחים אותם. ועל ידי מי? על ידי הקדוש ברוך הוא. איזה שלושה? על רווק שהוא לא נשוי. הדר בקרח, שיש שם הרבה ניסיונות, ואינו חוטא. צדיקים של דורנו אומרים שבזמננו אנו, גם אדם נשוי, לא משנה איפה הוא גר, מכיוון שיש כל מיני אמצעים טכנולוגיים שאדם חלילה וחס, כל רגע ורגע גיהינום יכולה להיות פתוחה מתחתיו. אם הוא שומר על עצמו ואינו חוטא, קדוש ברוך הוא מתפאר ומתפעל בו ומדבר בשבחו בעולמות העליונים. דבר שני, ועל אני שגם ככה הוא מאוד מאוד מצומצם, ההכנסות שלו מאוד מצומצמות. והוא מוצא אבדה, וקשה לו להחזיר את האבדה הזאת, הוא יכול למצוא ק"נ טעמים למה האבדה הזאת הוא יכול לקחת אותה לעצמו. בכל זאת מחזיר אבדה לבעליה. ברוך הוא מתפאר בו, שעומד בניסיון, בעניינים של ממונות, זה לא פשוט. דבר שלישי, אדם לא מחפש כבוד. עשיר שנותן צדקה בצנעה. על השיר המעשר פירותיו בצנעה כדי לא לבאש את העני. ספר את הגמרא, רב ספרא היה רווק, רווק אדר בכרך, היה גר בכרך, שגם שם יש הרבה ניסיונות. תנאי, תנא קמי, אז שנו לפניו את הברייתא הזאת, שאדם שלא נשוי, שגר במקום שיש בו ניסיונות בכרך, הוא לא חוטא, הקדוש ברוך הוא מכריז עליו בעולמות עליונים בכל יום. הברייתא הזאת, דרבא ורב ספרא, האמרות האלה. כשהוא שמע מזה, והוא בעצמו הרי רבק שדר בה כרך, צעבו פניו דרבספרא, הוא נהיה מאוד שמח מזה. אמר לו רבא, לאו כגון מר. לא מדברים על אחד עם הניסיונות הקטנים כמו שיש לך, אלא כגון רב חנינה ורב הושעיה. תשמע מה, איזה... באיזה ניסיונות הם עמדו. הבו ושקה, ושקפי, דהיינו סנדלרים, בערעדי ישראל. היו סנדלרים בארץ ישראל. ואבו יתבי בשוק עדי זונות. הם היו יושבים בשוק של זונות. ועבדלו מסני לזונות, הם היו בשביל הזונות עושים נעליים גם כן, הם היו חלק מהלקוחות. והיילה להו, אלה היו נכנסות בשביל לתקן את הנעליים. אין הוא מסתכלי בהוא, אלה היו מסתכלות על רב, איך קראו להם, רב חנינה ורב הושעיה. ואין הוא לומד לניניו להסתכלי בהוא, אותם חכמים לא הרימו את העיניים להסתכל בהן. וזה היה ניסיון מאוד קשה, היום אנחנו נמצאים איזה 1,500 שנה אחר כך, לא מבינים, שזה היה... הם עמדו בניסיון קשה עד כדי כך, שאותן מרשעות, אותן אה, פרוצות, כל כך התפעלו מזה, ומומתיו אחי, כשהן היו רוצות להישבע, והן חיפשו משהו אמ אמיתי, היו אומרות, בחייהן רבנן קדישי! דבערעדי ישראל, בחיי אותם רבנים הקדושים שבארץ ישראל, שמסוגלים לעמוד בכזה אש של ניסיון, הם עצמם ידעו להעריך את הגדלות שבזה. עליהם הקדוש ברוך הוא מכריז בכל יום. צדיקים של זמננו אומרים שהניסיונות שאנחנו עומדים בהם הם ודאי אדם שזוכה, שהוא מחזיק את עצמו, הוא ודאי נחשב בין אותם קדושים וטהורים שהקדוש ברוך הוא מכריז עליהם בכל יום. שלושה הקדוש ברוך הוא אוהבם. איזה שלושה? הראשון, מי שאינו כועס. תגבר על הכעס. דבר שני, מי שאינו משתכר. דבר שלישי, הוא מי שאינו מעמיד על מידותיו אלא הוא מוותר. לעומת זאת, שלושה הקדוש ברוך הוא שונאם. הראשון, המדבר אחד בפה ואחד בלב. הוא, הוא אומר הוא, דברים לא, שהוא לא באמת חושב. השני, היודע עדות בחברו לטובתו, להעיד לו לטובתו, ולא מעיד לו. והשלישי, הרואה דבר ערווה בחברו ומעיד בו יחידי. הולך לבד להעיד. והרי הבית דין לא יכולים לקבל את העדות שלו. כי צריכים שני עדים. אז הוא סתם מדבר לשון הרע. כי דטוביה חטא, נכשל. הטזיגוד, הגיע אחד שקראו לו זיגוד, הגיע לחודי, לבד, עד יחיד. ואסעידבק המייד הרב פאפה הלך להעיד לפני רב פאפה שאותו טוביה חטא. במקום להעניש את טוביה, נגדי לזיגוד, רב פאפה ציווה שייתנו מלקות לזיגוד. הוא לא הבין. אמר לי, אני בא להעיד שטוב יחתה וזיגוד מנגד ובשביל זה נותנים לו בעצמו מלקות, לעד? אמר לי, אז רב פאפה ענה לו, אין, כן. למה? כי הרי הפסוק אומר, דכתיב לא יקום עד אחד ואיש. דהיינו, הוא לא נאמן. עד אחד צריך שני עדים. עד אחד יכול להיות שהוא משקר, לא מקבלים את העדות שלו. ואת לחודה חסדת בי, וזיגוד בא ומעיד לבד. שם רב על מקמא פקד בי, סתם אתה מדבר על לשון הרע. אז על זה צריך לקבל מלכות. אמר רבי שמואל בר אבי יצחק, אמר בשם רב, אם אדם יחיד יודע בוודאות על חברו שהוא בא לידי חטא, באמת אסור לו להעיד נגדו, כי זה סתם לשון הרע, אבל מותר לשנותו, כי הוא יודע בוודאי שהחבר הזה הוא רשע. איך אנחנו יודעים שיש מושג כזה אדם שמותר לשנות אותו? שנאמר, כי תראה חמור שונאך רובץ תחת מסעו. אומרת התורה, אל תחדל מלעזור לו, אלא עזוב תעזוב עמו. מי זה חמור שונאך? מה שונא? אי לימה שונא נוכרי? ש... ששונאים אותו בגלל שהוא נוכרי והוא שונא ישראל? ועתניה שונא שאמרו, שונא שהוא בעצמו ישראל. יהודי. ובכל זאת מותר לשנות אותו, ולא שונא שהוא בעצמו נוכרי, אלא פשיטה, אומרת התורה, שדם, שיש מושג כזה אדם שהוא ישראל, הוא שונא ישראל, זאת אומרת שהוא שונא שהוא מישראל. איך ייתכן? מותר לשנוא יהודי? ועוד התורה תיתן חותמת, כן, שונאך, תעשה איתו ככה, אל תעשה איתו אחרת. מה זאת אומרת? התורה נותנת איזשהו אישור, שישנה שיש, מציאות כזאת, יהודי ששונא יהודי חלילה, שחלילה שונא יהודי אחר? ומשריה למי שנאייה? וכי מותר לו לשנוא אותו, הוא צריך להתגבר על עצמו, לאהוב כל יהודי. ואכתיב לא תשנא את אחיך בלבביך, אז זה אחד מהמצוות לא תעשה שבתורה, כמו כל המצוות לא תעשה. איך ייתכן שהתורה נותנת מקרה של אדם שכן, יש לו יהודי שהוא שונא אותו ומותר לו לשנוא אותו? אלא, לאו, אלא, מה תגיד? דאי כסא דאי דאבי דסורא. מה תגיד? יש שני עדים שראו שאותו אדם הוא רשע. שעשה דבר איסור, ולכן מותר לשנוא אותו. כולה אלמנה ממיס נסעני לי, הרי כולם שונאים אותו. מה ישנה היי? למה כתוב שונאך, שזה שונא של מישהו מסוים? זאת אומרת שרק אחד מותר לו לשנוא את אותו יהודי. אלא לאו, צריך לומר שמדובר פה, כי אי גבנה, כזה מקרה. דחז יבי אי הוא דבר ערווה. שהוא חלילה וחס, ראה אותו נכשל בדבר ערווה. מה פוש נכשל? הוא כנראה עושה את זה במזיד. ולכן מותר לו לשנוא את אותו אדם. אבל, בכל זאת אומרת התורה, אם אתה רואה שהוא... איך רואה שהוא במצב שהוא צריך עזרה, עזוב תעזוב עמו. רב נחמא בר יצחק אמר, אם אדם רואה חברו שעבר עבירה, מצווה על אותו אדם שיודע שחברו השני עבר אברהם, מצווה עליו לשנותו, שנאמר יראה השם שנאת רע. יראה השם צריך לשנוא את אלה שעושים דבר רע. דהיינו כמובן, מדובר פה במקרה שהוא מזיד והוא בשאט נפש, או כאלה מעם ישראל שלא קיבלו חינוך מספיק טוב, והם... מה שמוגדר כתינוקות שנשבו, או בן אדם שהוא נכשל, והלב שלו שבור על זה שהוא נכשל. מדובר פה על, על אדם שהוא מן הסתם, במזיד ובשעת נפש, חוטא. אדם שהוא חוזר בתשובה, הוא נחשב צדיק. אמר רבא חברי דה רבא לרבא השי. יש לי שאלה. אסור באמת, אדם יחידי שיודע דבר אהובה וחברו, לבוא, לבוא לבית דין להעיד עליו לבד. זה עד אחד, לא מקבלים את העדות, זה סתם לשון הרע. אבל מהו למימרא ללרבי, למסנאי? האם מותר לו ללכת לספר את זה לרבו, שרבו ישנא אותו? אמר ליה, זונה לו, ידע דמימן לרבי כבית רי. הוא יודע שהרב מכיר את המספר, כאדם נאמן, והוא יאמין לו, כמו שניים, אז לימלא, יהיה מותר לו להגיד לרב. והיא לא, לא לימלא, אבל אם הוא לא נאמן על הרב, לא יספר לו. מדובר פה כמובן שכשזה שיספר לרב, לא סתם הרב ישנא את הבן אדם שחטא ולא הרווחנו מזה שום דבר, אלא כמובן שיש לרב כוח להחזיר את החוטא בתשובה. או על כל פנים להזהיר אחרים ממנו. תנו רבנן, שלושה חייהם אינם חיים, הם סובלים. איזה? הרחמנים, אלה שמרחמים יותר מדי. השני, מי עוד? והרתחנים, אלה שכל דבר מקפיץ אותם, הם כועסים על כל דבר. הדבר השלישי, ועניני הדת, אלה שהסטניסטים, צריכים כל דבר שיהיה הכי אחי... הכי, עם עניני טעם מאוד חזקים. אמר רבי יוסף, כולו יתנאו בי, יש בי את כל שלושה המידות האלה. תנו רבנן, שלושה שונאים זה את זה, ואלו הן הכלבים והתרנגולים. והחברין, הכוונה כומרים פרסיים שהיו. ויש שאומרים אף הזונות, ויש שאומרים אף תלמידי חכמים שבבבל. תנו בנן. שלושה אוהבים זה את זה. אלו הן הגרים, והעבדים, והעורבים. כי הם מאוד, מאוד כנועים, הם מאוד שפלים בעצמם. אז, אז הם אוהבים אחד את השני. ככל שאדם יותר גדול, אז קשה לו מאוד להסתדר עם מישהו אחר. אבל אנשים פשוטים מסתדרים בקלות אחד עם השני, או סתם, אלה שהם פשוטים מסתדרים יותר אחד עם השני מאשר אלה שבמעמד גבוה יותר. ארבעה, אנשים לא סובלים אותם. אין הדעת סובלתם. אלו הם. אדם שדל, אין לו שום דבר, בכל זאת גאה, מרק... מתגאה. אנשים לא סובלים את זה. במה הוא מתגאה? הדבר השני, ועשיר שבאים לתבוע ממנו קצת כסף והוא מכחש שהוא לא חייב את הכסף הזה. אכפת לך, תתן את הכסף, מה? לא, לא רוצה לתת. השלישי, וזקן שכבר אין לו כל כך את, ה... את הבעירה של... של התאווה לדבר עבירה, בכל זאת הוא מנאף. אנשים לא סובלים לראות את זה. וכן, פרנס המתגאה על הציבור בחינם, סתם. משתרר על הציבור, לא בשביל לעזור לציבור. אנשים לא סובלים את זה, מה, מה מרגיש את עצמו כזה גדול? אמנם הוא צריך קצת להיות מעל כולם, כי ככה זה הדרך, שיש את המנהיג והוא צריך לנהוג בשררה, אבל סתם בחינם להשתרר על הציבור? ולפחות שיעזור, הוא אפילו לא עוזר להם מתי שהם צריכים. אתה יודע, אנשים לא סובלים את זה. ויש שאומרים, אף פעם מגרש את אשתו פעם ראשונה, אומרים בסדר, לא יסתדרו. אחרי זה התחתן איתה שוב, ומגרש אותה פעם שנייה, ועוד פעם מחזירה. מה הולך פה? למה זה... אנשים לא סובלים את זה. תחליט, אתה רוצה, אתה לא רוצה. זה לא נראה טוב. למה תנא קמא לא הביא את זה שגרש והחזיר, גרש והחזיר? כי לפעמים זה לא בגלל שיש לו איזה... מה פה לא נראה טוב? אולי יש פה איזושהי סיבה. כי זימני, זימנה דכתובתה מרובה. הוא קצב לסכום גדול הכתובה, כשהם התחתנו. עכשיו הוא גירש אותה, ואז הוא בא לשלם מורה שאין לו. הוא אומר, טוב, מתחתן איתה שוב, לפחות לא נצטרך לשלם את הכתובה. אז עוד פעם הוא רואה שלא מסתדר, עוד פעם הוא רוצה לגרש אותה, ואז עוד פעם הוא רואה שלא מסוגל לעמוד בתשלום, אז עוד פעם מחזיר אותה. יכולה להיות סיבה נוספת למה הוא מחזיר אותה למרות שהם לא מסתדרים. הנה, מי יש לו בנים ממנה, ואין משתפל בהם. הוא לא מצי מגרש לה, לכן הוא לא יכול לעמוד בגירושי, חייב להחזיר אותה. חמישה דברים, בני הכנען, הכנענים, הם כל כך רגילים בזה, זה נראה כאילו שציווה כנען את בניו בחמישה דברים האלה. דבר ראשון, אהבו זה את זה. דבר שני, ואהבו את הגזל. דבר שלישי, ואהבו את הזימה. דבר רביעי, ושנאו את אדוניכם. דבר החמישי, ואל תדברו אמת. שלושה דברים נאמרים בסוס. אוהב את הזנות, ואוהב את המלחמה, ורוחו גסה. שישה דברים. דבר רביעי, ומואס את השינה, ואוכל הרבה, ומוציא קמעה. ושומרים, אף מבקש להרוג בעליו במלחמה. שבעה, מצב נורא ואיום. מנודים חלילה לשמיים. אלו הן, יהודי שיכול להתחתן. רק מה? לא רוצה. אין לו אישה. לא בסדר, צריך להתחתן. גם כבר יש לו אישה. לא רוצה ילדים. למה לא? שיש לו אישה ואין לו בנים, גם כן מנודה לשמיים. כמובן, מדובר פה שהוא יכול להביא ילדים והוא פשוט לא רוצה. דבר שלישי, מי שיש לו בנים, שמא הבאת את הילדים האלה? אין מגדלם לתלמוד תורה? נורא ואיום, לא פשוט. מנודה לשמיים. דבר רביעי, הוא מי שאין לו תפילין בראשו, ותפילין בזרועו. שלא מניח, תפילין כל יום. דבר חמישי, מי שאין לו ציצית בבגדו, או שיש לו בגד ארבע כמפות והוא לא שם ציציות, או שהוא לא טורח שיש לו בגד של ארבע כמפות עם ציציות. וכן, דבר שישי, מי שאין לו מזוזה בפתחו. דבר שביעי, המונע מנעלים מרגליו. יש אומרים, אף מי שמזמינים אותו למשל לסעודת ברית מילה או סעודה שמתחתן כהן עם בת כהן והוא אינו מסב בחבורה של מצווה. לכן נזהרים לא להזמין בן אדם לסעודה של מצווה כדי שאם הוא לא מגיע לא ייחשב שהוא מאלה המנודים. אמר רבא בר חנה אמר בשם רבי שמואל בר מרתא שאמר בשם רב שאמר משום רבי יוסי איש עוצל. תכף נראה שאותו רבי יוסי איש עוצל, היו קוראים לו כל מיני שמות, ובעצם זה אותו בן אדם. מניין שאין שואלים בקלדיים, חוזים בכוכבים. שנאמר תמים תהיה עם השם אלוקיך. תפתח תפתח בו, כל מה שיהיה אל תדאג, הכל יהיה בסדר. הקדוש ברוך הוא כבר הכין לנו את החיים, את המשך החיים, כמו שצריך. יש מאוד מחזקת מהחתם סופר. הפסוק אומר, הקדוש ברוך אומר למשה רבנו, וראית את אחוריי, את החלק האחורי של הקדוש ברוך הוא כביכול, ופניי לא יראו, אבל את הפנים אתה לא תוכל לראות כל זמן שאתה פה בעולם הזה. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו. אז אומר החתם סופר בדרך רמז, אנחנו מסתכלים תמיד על אחורה, איך שהקדוש ברוך הוא עזר לנו במהלך החיים, תמיד אנחנו רואים את יד השם. אז נו, בוא תלמד על העתיד, שגם בהמשך הקדוש ברוך הוא יעזור. בכל זאת תמיד אנשים לחוצים, רגע, ומה יהיה בעתיד, ומה יהיה בפנסיה, ומה יהיה פה, ומה יהיה בה איך נסתדר בהמשך? אתה לא רואה שבעבר הקדוש ברוך הוא עזר לך כל כך הרבה? אתה יכול לבטוח לו גם בעתיד. מה שאומר, וראית את אחוריי, ובכל זאת פניי לא ירעו. לפ... מה יהיה לפנים, מה יהיה בהמשך? אנשים לא רואים שלא ב... לא בוטחים בהשם. אבל לא, תמים תהיה עם השם אלוקיך, אל תדאג, הכל יהיה בסדר בעזרת השם. ומנין היודע בחברו שהוא גדול ממנו אפילו בדבר אחד, בדברי תורה, שחייב לנהוג בו כבוד. איפה רואים את זה? שנאמר, הפסוק אומר, כל כבל, כל אחד בעבור דירוח יתירה בי, כי יש לו רוח יתרה, יש לו דבר של דברי תורה יותר, ומלכה השית לה כמות על כל מלכותם. אז המלך חשב להעמיד אותו למושל על כל המלכות, בגלל שהוא חכם מאוד גדול. זאת אומרת, אחד שהוא חכם, אפילו בדבר קטן, צריך לנהוג בו כבוד. הוא חכם יותר מחברו. דבר נוסף, אמרו בשם רבי יוסי יישוצל, מה יושבת על דם טהור. בעבר, כשקיימו את עיקר דין תורה, לפני שהיו את כל החששות, את כל זה הב... שטעו לש... בחשבונות, בעיקר דין תורה, היולדת, בתחילת פרשת תזריע, אם יולדת זכר, אז שבעה ימים דם שהיא רואה, היא נטמאת. ואחרי זה, 33 ימים, גם אם היא רואה דם, מעיקר דין תורה זה היה נחשב דם טהור. עכשיו, נאמר באותו זמן שזה היה נחשב דם טהור. מגיע אחרי זה, אחרי השבעה ימים ו-33 ימים, סך הכל זה 40 יום. אחרי 40 יום האלה, עכשיו ביום ה-41, כל דם שהיא תראה זה דם טמא. אז לכן, היושבת על דם טהור, ביום ה-41 אסורה לשמש באותו לילה. למה? כיוון שעד עכשיו היא הייתה רגילה למרות שהיא רואה דם שהיא טהורה אם היא תמשיך לנהוג בעצמה היתר יכול להיות שאפילו שהיא תראה דם הם, יישאר, הם ימשיכו לנהוג היתר כאילו היא טהורה אז לכן נצטרך לעשות איזושהי הפסקה קטנה עד כמה? כמה הפסקה צריך לעשות? אמר רב עונה לילה אחד בזמננו כיוון שיש כל מיני חששות וטעויות בחשבון אז לכן כל דם שאישו רואה זה נחשב דם טמא. בפרט שאי אפשר לדעת, כי יכול להיות שהיא ילדה בזיווה, בימי זיווה, בכלל לא ניכנס כרגע לכל החשבונות, שאז גם מדין תורה, הדם שהיא רואה או דם טמא. בכל אופן היום מקפידים מאוד על כל דם, אין, אין שום היתר אה, של דם תורה. אמרנו את האמרות האלה בשם מי? בשם רבי יוסי, איש אוצל. מביאה הגמרא תנא, הוא יוסף איש אוצל, הוא יוסף הבבלי, זה אותו אחד, הוא, יוסף בן גורר, הוא איסי בן גור אריה. הוא איסי בן יהודה, הוא איסי בן גמליאל, הוא איסי בן מהללאל. כל, המיל... כל השמות האלה זה סך הכל כינוי שכינוי את אותו בן אדם. ומה שמו האמיתי? איסי בן עכביה שמו. זאת אומרת שכל האמרות שאמרנו עד עכשיו, שאמרנו את זה בשם רבי יוסי, איש עוצל, זה בעצם אמרות שאמר אותם איסי בן עכביה. בסופו מביאה דבר דומה לזה על חכם אחר. הוא רבי יצחק בן טבלה, הוא רבי יצחק בן חקלא, הוא רבי יצחק בן הילה. בעצם זה אותו, אותו בן אדם. דבר נוסף אומרת הגמרא, תמיד כשכתוב סתם רבי יצחק, אז תלוי באיזה הקשר זה נאמר. אם זה נאמר בדברי שמועות הלכתיות, סוגיות של הלכה, אז הוא רבי יצחק בן אחא דשמעתא. זה אותו רבי יצחק, סתם זה רבי יצחק בן אחא. אבל אם מדברים על דברי אגדה ואומרים סתם רבי יצחק, תדע כלל, תמיד שכתוב בדברי אגדה רבי יצחק סתם, הוא רבי יצחק בן פנחס דאגדת. איך תזכור סימן לדעת שתמיד שאומרים רבי יצחק סתם בשמועות רגילות, לא באגדה, זה הכוונה לרבי יצחק בנחה. בסימן נח, הפסוק בדברי הימים, צריך לתקן את הלשון של שמובא בגמרא, שמתכוונים לפסוק בדברי הימים, שמעוני אחי ועמי. מה, מה הסימן פה? שמעוני זה מלשון שמעתה, שמועות. תמיד כשיש שמועות, אז איזה רבי יצחק זה? אחי, מלשון אחא. זה הרבי יצחק בר אחא, הוא סתם רבי יצחק שנאמר בש"ס, בשמועות הכוונה אליו. ועד כאן דף קי"ג.